יום שישי בבוקר ניגשתי לחנות מעודד צבעים כי אני בדיוק יש בשיפוץ במטבח וקראנו לאחת הנציגות שם, דיברנו אותם, הסבירו לנו את ההבדלים בין סוגי החומרים והדוגמאות שיש להם ואז אחרי שהחלטתי מה אני רוצה היא אמרה לי להמתין כדי עד שהעמדה תתפנה בזמן, תוך כדי זה שאנחנו מבצעים את ההזמנה מתקשרים מהחנות למטה ששם בעצם מבצעים את התשלום ואומרים, הבחור שהיה לפניי כנראה, הוא מודיע שהוא כנראה שכח את הפלאפון שלו בגלריה. שאלו אותו מה המספר, ניסו לחייג למספר שלו, אנחנו שומעים את הטלפון מצלצל, ואנחנו ככה, אתה יודע, כולם מחפשים בעיניים לראות אם שומעים את הצלצול בחנות, לא מוצאים. ניסו עוד הפעם, פעמיים ניסו, פעמיים הטלפון עדיין עוד חייג, שומעים את הצלצול חיוג, אבל לא שומעים את החיוג מתוך החנות. בפעם השלישית הוא כבר הפך להיות לא זמין. אני בכל אותו עת נמצאת מול הבחורה שמנסה לעשות לי את ההזמנה תוך כדי ההתעסקות הזאת עם המקרה. נגמר הסיפור, הבחור עלה, הבין שכנראה גנבו לו את הטלפון, אני סיימתי את ההזמנה שלי, הביאה לי פתק, ירדתי לקומה למטה, הוצאתי חשבונית, שילמתי להם על החומר וחיכיתי שיכינו לי את ההזמנה, אז יצאתי מהחנות. והמשכתי לדרכי, הורדתי את הבת שלי עם החבר בבית והמשכתי לסידורים שלי. אחרי רבע שעה, חצי שעה אני חושבת מהרגע שהורדתי את הבת, הבת שלי מתקשרת היסטרית, בוכה אליי לטלפון, אמא אל תשאלי, אמא יש כאן שני שוטרים שמחפשים אותך. אמרתי, השוטרים, אותי, מה קרה? חשבתי שאולי, אתה יודע, הדבר היחידי שעלה לי בראש זה שאולי הם רוצים שאני אפנה את המחולה של השיפוץ שעומדת מול הבית. אמרתי לה, או הם לידך, את יכולה זה, היא אומרת, אמא, אני מפחדת, אמא, נראה לי שהם רוצים לעצור אותך. אמרתי לה, לעצור אותי בדיוק על מה? מה עשיתי? לא עשיתי שום דבר. אמרתי לה, אוקיי, תני לי לדבר עם אחד השוטרים. הוא אומר לי, את צריכה להתלוות אלינו לחקירה, את עצורה לחקירה, תוך כמה זמן תגיע? אמרתי לה, תשמע, תגיד לי במה מדובר, אין לי מושג על מה אתה מדבר איתי כרגע. אז הוא אומר לי, את מואשמת בגניבה. כאילו, אני בגניבה? איזה גניבה? על מה אתה מדבר איתי בכלל? אמר לי, גניבת הפלאפון נייד. אמרתי לו, אתה מדבר על מה שקרה במעודת צבעים? אז הוא אומר לי, אני לא יכול לפרט לך, את צריכה להגיע לכאן ולהתלוות אלינו לתחנה. נסענו לתחנה, לקחו אותי לבת ים. וזהו, ואז שאלתי מה קורה עכשיו, מה המשך. אמרו לי, עכשיו את מחכה לשוטרים מראשון, כי בעצם תחנה של ראשון ביקשו לאסוף אותך ולוקחים אותך לראשון. טוב, אני מחכה, אז אנחנו נשבת 20 דקות, חצי שעה, מגיעים שני שוטרים, היא מסתכלת עליי, היא אומרת לשוטר, למה היא לא אזוקה? אז הוא אומר, למה היא צריכה להיות אזוקה? אז הוא אומר, אם היא עצירה על פי הנהלים, היא חייבת להיות אזוקה. אז הוא אומר, היא לא מתנגדת, היא משתפת פעולה, למה אני צריך לאזוק אותה? בכל מקרה, השוטרת הנחמדה הזאת, הילדה הצעירה הזאת, החליטה לאזוק אותי ולקחה אותי אזוקה בתחנה בראשון. ואז היא אומרת לי, תקשיבי, יש הוכחות חותכות שאת גנב. מתחילה לנסוע בניידת תוך כדי הנסיעה לראשון, עוצרת את הניידת באמצע הכביש, לבצד שמה, בדרך, ושואלת אותי, אומרת, רגע דקה, אני אשאל אותה, ואז היא פונה אליי, אומרת, תקשיבי, הפלאפון שנגנב הוא של קצין בכיר במשטרה. אמרתי לה, תשמעי חמודה, אם אני נמצאת איתך כאן בתחנה במשטרה, אם את רואה שהוא בבית שלי, בבקשה, תוציאי ניידת, אני מרשה לך, נותנת לך אישור, תחפשי אותו בבית ותקחי אותו, כאילו, מה את רוצה ממני? ואז היא אומרת, לא, תשמעי, בואי תחזירי את הפלאפון, נסגור עניין, אמרתי, תקשיבי, אני יכולה לחזור לך משהו שלא לקחתי ולא עשיתי. כאילו, מה את רוצה שאני אעשה? יש לך הוכחה, בואי תראי לי, אני רוצה לראות איך יכול להיות לך הוכחה על משהו שלא עשיתי. אוקיי, המשכנו לתחנה בראשון, הכניסו אותי לחדר של עצורים, שוטר כמובן שנמצא שם כל הזמן בחדר, היא באותו רגע קצת החליטה לשחרר אותי מהאזיקים, והמתנתי. שם המתנתי, אני חושבת איזה 5 שעות, 6 שעות, עד שהחוקרת התפנתה, 6, 6:30 הכניסו אותי לחוקרת, ואז עוד פעם היא שואלת אותי מה היה, אני מספרת לה את השלשלות העניינים, היא אומרת, תשמעי, יש הוכחות חותכות שאת גנבת. אמרתי לה, אני מאוד מחכה לראות אותם, בואי תראי לי מה ההוכחות שאת טוענים שאני גנבתי.
ואז היא מראה לי אייפון כזה קטן, אמרתי לה, מצטערת, אני בת 52, הרי יש לי, כמו שאתה רואה, אני עם משקפיים. את יכולה לעלות את זה למחשב, ותוך כדי זה שהיא מסתכלת על האייפון, אני קולטת על התגובות שלה שהיא גם לא מבינה מה היא רואה. קראה לקצין הבכיר, ואומרת לו, אם הוא יכול להביא את ה-CD כדי שנעלה את זה במחשב. ואז מעלים את הסרט של ההבטחה ממעודד צבעים על המחשב, רואים אותי מתקרבת לשולחן כשהיא קראה לי לגשת אליה, ואז רואים אותי זזה הצידה, לא נגעתי בשום דבר, לא התקרבתי לשום דבר, ואז היא אומרת לו, מה אתה רואה כאן? אני לא רואה שהיא עושה משהו, שום דבר לא תקין. אז הוא אומר, רגע, הוא מריץ את הסרט, לפי דעתי זה היה אחורה, כי לפי השתלשלות העניינים, אני קודם דיברתי בטלפון ורק אחרי זה ניגשתי לעמדה. רואים אותי מדברת עם המכשיר שלי, שזה זה, ודיברתי עם השיפוצניק שלי, אחר כך הראיתי להם גם את השיחה היוצאת, והכנסתי את הטלפון שלי, ואפשר לראות שאי אפשר לטעות, מכשיר שאפילו לא דומה לאייפון 5, רואים אותי מכניסה את הפלאפון שלי, את התיק שלי. אני אומרת לה, נו מה את רואה? אז הוא אומר, הנה כאן היא מכניסה את הפלאפון לתיק. אמרתי לו, סליחה, קודם כל זה הטלפון שלי, אני רואה לפי התמונה עם את האריזה, את העטיפה השחורה. אמרתי לו, אתה יכול מרשה לי לקחת את הפלאפון שלי, לראות, לבדוק אם הייתה שיחה יוצאת. הסתכלתי על, אתה יודע, על המחשב, ראיתי שהתמונה הייתה ב-10:42, הסתכלתי בטלפון שלי, באמת ב-10:40, אני התקשרתי לשיפוצניק שלי, אחרי שהם הבינו שהם לא רואים שום דבר ואין שום הוכחה שאני באמת לקחתי, עשיתי משהו שכמו שהם טוענים, שחררו אותי הביתה. השוטר, אתה יודע, ככה עוד לא רצה לרדת מהעץ הגבוה שהוא טיפס, אמר, אני רוצה להסתכל עוד הפעם על הסרט בשקט, לראות מה היה שם בסרט וזה, ואני הלכתי לדרכי. כמובן התנצל 1,000 פעמים, הוא גם אמר לי שהוא יחזור אליי, הוא באמת חזר אליי אחרי שעתיים. הוא אמר שהוא ישב להסתכל פעמיים על הסרט, באמת אין שום דבר שקושר אותי לאיזשהו משהו שעשיתי. רואים אותי מדברת בטלפון הפרטי שלי, מכניסה את הטלפון הפרטי שלי לתיק, אפילו לא הייתי קרובה לזוג הזה, לא ראיתי את הטלפון אפילו, בשום שלב לא ראיתי את הפלאפון. עברתי שם 7 שעות של השפלה. ילדים בגיל של הילדים שלי, יותר קטנים אפילו, יותר צעירים, כחסו אליי כאילו אני רוצחת, כאילו.